כשרועי קרא לי לשיחה, בהתחלה לא ממש הבנתי מה קורה. ואז הוא פתח בשאלה. אם היה לך סכום כסף בלתי מוגבל, מה היית עושה איתו? והשאלה שלו פשוט זרקה אותי ליום של אחרי המחלה. לקושי שהיה לי להשתלב בחברה, בלימודים, במשקל שהייתי צריכה להוריד. ואז אמרתי לו, רועי, אני רוצה למצוא פתרון ליום שאחרי המחלה לילדים האחרים. ואז הוא הציע הצעה. ההצעה הזאת הייתה נשמעת משוגעת לגמרי, והייתה נראית פשוט בלתי אפשרית. ובחיים לא האמנתי שזה יגיע לאן שזה הגיע. מה אתם חושבים על זה שאני הולך לרוץ 66 קילומטרים כדי לעזור לנוי להגשים את החלומות שלה? טוב מאוד. את חושבת שזה טוב מאוד? ואת חושבת שאני יכול לרוץ 66 קילומטר? פחות? שאני יכול לרוץ פחות? מעודד. כן, ואתה? בחור? מה אתה חושב? שזה טוב מאוד. אני לא שומע. שזה טוב מאוד. מה טוב מאוד? שאתה רץ 66 קילומטר בשביל מישהו אחר. אז קוראים לי רועי בר אילן, אני בן 43 עוד מעט. אני מנהל את כפר הנוער כדורי, זו השנה הרביעית. אני נשוי, יש לי 2 ילדים. כשביקשתי לפגוש את נוי, כדי לשאול אותה מה שלומה, איפה היא בתוך התהליך וכו'. כששאלתי אותה, מה היית עושה אם עכשיו היה לך סכום כסף בלתי מוגבל, איזה חלום היית מגשימה? היא אמרה לי, הייתי תורמת את זה בחזרה לעמותות שעזרו לי, לגדולים מהחיים ולעזר מציון. בעיניי זה, לא יודע, זה סטנדרט מאוד גבוה. כשאתה מסיים את הטיפולים, פתאום אתה צריך לחזור לחיים. הכל אחר. והיא אומרת, ובנקודה הזו אין תמיכה. ואז החלטנו שאנחנו נצא יחד למסע משותף. מצאנו מאמן הרצאות רציני, תותח, והוא בנה איתה את ההרצאה שהרגע ראיתם. זאת אומרת שבמהלך הקיץ היא לא רק השלימה חומר כדי להתחיל את י"א, היא גם עבדה על ההרצאה הזאת מאוד קשה. ואני לקחתי לעצמי גם מסע, אני הולך לרוץ מרתון וחצי, שזה מרחק שלא רצתי אף פעם בחיי. יחד אנחנו פתחנו את הקמפיין הזה שנקרא נלחמים ומנצחים יחדיו, וקבענו כמטרה לגייס 85,000 שקלים. 80% מהם מיועדים לתוכנית שנוי חולמת להקים, לעזור לילדים ביום שאחרי, ו20% מהם יופנו לחלום שלי. החלום שלי הוא להטיס את נוי להופעה של קייטי פרי. אז אנחנו יחד בתוך המסע הזה, והוא מסע מדהים, והוא לוקח אותנו גם למקומות מדהימים כמו הערב. ואנחנו מאוד נשמח לעזרה שלכם ולתמיכה שלכם, לעזור לנו להגשים את החלומות שלנו, ולהיות מסוגלים לעזור לילדים ביום שאחרי. אז ערב טוב לכם ותודה. אז היי. קוראים לי נוי לוי. קוראים לי נוי לוי. קוראים לי נוי לוי. בגיל 15, בכיתה ט', גילו לי אוסטרוסרקום. גידול סרטני במיקום נדיר, שרק כמה אנשים בודדים בעולם חלו בו. ואני היחידה ששרדתי. תודה. אני והמשפחה שלי נסענו לארצות הברית לחודשיים וחצי, כדי שאני אקבל 32 הקרנות ובמקביל כימותרפיה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו עם סיפור מרגש מאוד. נמצאת איתנו נוי לוי, שהחלימה מסרטן, ורועי בר אילן, שהוא מנהל בית ספר הנוער כדורי. יש לך משהו שנוגע באופן אחר, שתדעי את זה. שנה טובה, גמר חתימה טובה. קוראים לי נוי לוי. בגיל 15 בכיתה ט' גילו לי אוסטרוסרקום, שזה סרטן האצבע. ואני היחידה ששרדתי. ועברתי את המסע הזה כי הייתי עמיסה מספיק לשים את הדברים על השולחן. למדתי להעריך וליהנות מהניצחונות הקטנים. וכי לאורך כל הדרך שילבתי את ההומור. תודה. רועי, עוד 5 ימים הריצה שלך. איך אתה מרגיש? אני יצאתי בשבת לרוץ, אחרי בערך 5 קילומטרים,
התחיל לכאוב לי בגב כף הרגל. והמשכתי עוד קצת, וכאב לי. הכף הרגל הייתה מאוד נפוחה. אני עושה כל מה שאני יכול כדי לטפל ברגל, אז כל מה שנשאר לי לעשות זה רק להישען על החוזק המנטלי, על המחשבה הזאת של להיות חזק ולעשות את זה לא משנה מה. איך אמר הרופא שניתח אותך? אני אהיה שם בשביל להצליח. אני לא יודע אם אני אצליח, אבל אני אהיה שם בשביל להצליח. אני אהיה שם בשביל לעשות את הכי טוב שלי זה המצב. אבא, הרגל כבר מפריע. 70%. מה זה 70%? 7 מתוך 10. אבל כן, יש לי שאלה לגבי בכלל היכולת לרוץ 66 קילומטר ככה, עם הפציעה והכל. ובכלל, אתם יודעים, בגלל שלא רצתי בכלל בשבועיים האחרונים. אבל איך אתם מרגישים בקשר לזה? בוא נניח שהריצה כן קורית. שאולי יהיה קצת גשם וזה, אבל הריצה כן קורית. איך אתם עם זה? אני אקבל את טוב יותר. כאילו שלא יקרה לך כלום. שמה כבר יקרה? פציעה יותר חמורה ברגל. וכאלה. אתה דואג מזה? כן. אבל מה אתם חושבים שיקרה? שהכל יהיה בסדר, התכוננת הרבה. כן? אתה מאמין? כן. איך תרגיש הילה אם אני לא אצליח? אם אני אפסיק לרוץ, אתה תתבאס? טוב, יהיה בסדר. אז בזמן המחלה, יצא לי לכתוב איזה שיר. לא יודעת אם יצא לכם לשמוע אותו או לא, אבל עכשיו אני הולכת לשיר לכם אותו. יש המון מלחמות בעולם, צדק, שלום וכבוד. תהי חזקה, אומרים ביודי, צועדת למלחמה. מלחמה הקטנה והגדולה שלי, המלחמה על החיים. ועכשיו... חצי שעה, הולכים 5 דקות, כן? כל או 45 דקות או שעה אנחנו אוכלים, כן? ועליות, שזה יותר משיקוע קל, אנחנו לא רצים. זה עושה בערך סיבוב ב5 שעות. ומבחינתנו, בגלל שאנחנו באים כל כך בדפיציט של אמון, אנחנו, אם ננסה לדחוף יותר חזק מזה, יש סיכוי מאוד טוב שלא נסיים. אנחנו נעשה 3, 2, 1 ונשים לכם. אז יאללה, אז זהו זה, אנחנו נתחיל לכם בקו הסיום, שיהיה בהצלחה. כל הכבוד. בסביבות השעה 9 טקס סיום, לא לשכוח, ואנחנו נקרא בשמכם בקו הסיום. אנחנו בקילומטר ה-12. יותר קשה ממה שקיוויתי שיהיה. השרירים שלי קצת בהלם מזה שלא רצתי 3 שבועות, קצת כואבים. אני עושה מתיחות. יש הרבה ספקות כרגע לגבי איך זה הולך. בוקר טוב. 33 קילומטר. המצב פחות טוב ממה שקיווינו שהוא יהיה. יש לי התכווצויות שרירים בארבע ראשי, מה שלא קרה לי מעולם עד היום. והסיבוב השני הולך להיות מאתגר. תגיד לחבר'ה שיקח לנו לפחות 6 שעות. זאת אומרת שהם יכולים להגיע בסביבות 11. אין מה למהר. השעות האחרונות היו קפואות, קפאנו מקור. הידיים ממש כואבות מהקור. אבל השמש עולה. ואנחנו נתחיל שנתחרם קצת.
אני מניח שעכשיו כבר מחלקים גביעים לאלה שניצחו, ולנו נשארו עוד בערך 10 קילומטר. ובמקום הראשון 33 קילומטרים לשנת 2018, כאן אנחנו סיימנו. חן חן, תודה רבה לכם. רגע. יש פה ילדה ש... מגשימים חלום לנער. יש אור גדול שמחכה